גבירותיי ורבותיי, אנחנו עומדים לפני רגע היסטורי. מוסתקבל אל-וליד, הידוע בכינויו יאני וחלבן, זה עתה אכלנו והכנו על האש סטייק אנטריקוט עגל רך. שימו לב לגוון, ידידנו נבחר לכם פה נתח עגל, יחתוך לכם. הרי לפניכם, בבקשה, שימו לב למגוון הגוון מוגש. כאן לידי יושב האדון מוסתקבל אל-מועלם, הידוע בכינויו נער אל-אחד, גם הוא לועס להנאתו. סטייק אנטריקוט עסיסי מעגל חלב תוצרת רמת הגולן, מעשה ידע להתפאר של תעשיות רמת הגולן. כאן יעקב אחימאיר, הידוע בכינויו עגל 3, מסביר לכם את השיווק.